בקלי קלות הערוץ המותג והסלוגן שלי קרביץ, תראו איזה יופי, תפוחי אדמה אפויים בתנור בתוספת של תבלינים ושמן זית, כמה טעים וקל להכנה, זה פר וצמחוני וטבעוני, ויש לנו גם כאן שועית, שהיא גם פר וצמחונית וטבעונית, שועית נהדרת ובריאה לכל המשפחה, צ'יק צ'ק מכינים את כל המאכלים האלה, וגם יש לי כאן שניצל צמחי מוכן, שהקרמתי בטעם פיצה, שיהיה לכם טעים וקל להכנה לכל המשפחה, והכל אצלי כמובן בקלי קלות. אז תהנו לכם כמה טעים, ימי, תכינו, תרשמו בחינם לערוץ שלי, תשתפו את הסרטון, את הערוץ שלי וגם את הקליפ, וגם יהיה לכם טעים. אז איזה כיף, אני לי קרביץ, ממטבח בקלי קלות, בקלי קלות, הערוץ שלי ביוטיוב. תהנו. בקלי קלות הערוץ המותג והסלוגן שלי קרביץ לכל הצופים שלי בארץ ובעולם, Welcome to my channel. והיום אני רוצה להכין תפוחי אדמה בתנור אפויים עם תוספות של בצל ועגבניות צ'רי. ככה זה מתכון מהיר, קל להכנה, אפשר להכין אותו גם לארוחה חגיגית וגם אחרי צום או לפני צום, מה שאתם רוצים. ככה שיהיה לכם מתכון שהוא מהיר להכנה וטעים, הוא גם פר וגם צמחוני וגם טבעוני. ותוספת מהירה של שועית ירוקה, ככה מהירה מתבשלת לה בגז, צ'יק צ'ק בקלי קלות, עוד תוספת טעימה, היא גם חגיגית וגם היא מסביעה אחרי צום או לפני צום. אז קדימה נתחיל. אז תישארו איתי גם לסרטון שממשיך את הסרטון של התפוחי אדמה בתנור, ותוכלו להכין צ'יק צ'ק, מתכונים טעימים. יש לי כאן בצלים, אניאנס, אפשר 4-5, 4-5, לחתוך לפרוסות דקות, cut to the slices, אוקיי? אוקיי, אפשר, גם מי שלא רוצה להתעסק עם פרוסות דקות, ככה לחתוך לקוביות, or cube, אוקיי? אתם מחליטים. תלוי איזה תפוחי אדמה לקחתם, איזה גודל. אם איזה תפוחי אדמה שחתכתם יותר גדולים, אז הם יתבשלו ביחד עם הבצל. אז אם זה תפוחי אדמה שחתכתם נגיד לקוביות, כי אפשר גם קוביות, אז בצורה של הפלחים, אז יותר מתאים. אוקיי? אז אתם מחליטים. בינתיים אתם עושים לי לייק. משתפים את הסרטון, את המתכון וגם את הערוץ שלי, שלכולם יהיה טעים ובקלי קלות, כמו שאומרים. אז איזה כיף שאתם איתי, תרשמו בחינם גם. אוקיי? תלחצו על קוביה, תירשם כמנוי, זה בחינם. וגם על תמונת הפעמון, זה גם בחינם. ובכל פעם שאני מעלה מתכון, אתם תקבלו את זה כהודעה ישר לטלפון. אוקיי? עכשיו, יש לי כאן גם עגבניות שרי, שרי טומטוס, אפשר ככה בצבע יותר כמנומרות או עגולות. עכשיו, למי שאין עגבניות שרי, שיקח או עגבניות תמר או עגבניות רגילות, ושיחצה אותם כך לפלחים, אוקיי? אז בערך שתי כוסות, 2 קאפ, אוקיי? ויש לי כאן תפוחי אדמה, ככה יפים, אם אתם מכירים כבר את האריזה, בערך קילו, 1 קילו, פוטטוס של גורמה, אוקיי? אלה מאוד טעימים, אז אני תמיד לוקחת ויוצא טעם טוב מאוד. אז אותם ניתן, אם ככה הם קטנים, אז שלמים, או אם הם יותר גדולים, אז לחצות אותם או לחצי, אוקיי? ואפשר לפרוסות, או ככה לחצאים או לחצאים כאלה, אוקיי? זה אפשר, זה קטן רק לחצי, או להשאיר שלם, ואפשר גם עוד סגנון, תלוי מה אתם רוצים, לחצי, וככה, כמו פלחים של תפוזים, אוקיי? אתם תחליטו מה יותר קל לכם, מה אתם יותר מסתדרים, אוקיי? ואני אמשיך לי כך. בינתיים תחממו תנור ל-200-220 מעלות. Open the oven about 200 degrees. אנחנו נאפה את זה כ...
עד שזה רך וטעים. About, we back it about one hour. אוקיי? כעת לוקחים תבנית גדולה, big trays. אפשר חד פעמית, או אם אתם רוצים תבנית של תנור מלבנית, זה מצוין. ואפשר לשים ככה נייר אפייה, baking paper, אוקיי? שלא ילכלך לנו את התבנית, אם זו תבנית של תנור, אז זה לא מלכלך, אוקיי? וכאן, שלא יהיה מגע בין הנייר, בין התבנית הכסף לאוכל, אוקיי? אז רצוי תבנית גדולה. עכשיו, את זה אפשר לערבב בקערה קודם, ואחר כך לשים כאן, בתבנית, מה שאתם רוצים. אז כך, אני אקח לי קערה, קקבול, ואני אשים בפנים כפית מלח, 1 teaspoon salt, או אפילו יותר, 1 enough, תלוי כמה תפוחי אדמה, 1 enough teaspoon, פלפל שחור, black pepper, אוקיי? A little bit. שמן זית, olive oil. 3 כפות, 3 tablespoons. 2, 3, 3. יש לי כאן קורקום, טומריק. אני אוסיף טיפה. בערך חצי כפית שטוחה, half teaspoon flat. אתם לא חייבים מי שלא אוהב. מי ברז, טאפ ווטר. כוס כזו שווה לשלושת רבעי כוס מדידה בינלאומית, אוקיי? אז בכוס יש 150 גרם. השתי כוסות זה 300 גרם. 300 גרמס, אוקיי? להרבב. אפשר להוסיף עוד קורקום, טומריק, אוקיי? מי שרוצה יותר צהוב, בבקשה. אוקיי, נזיז את זה. אז יש לנו כאן את התפוחי אדמה. אוקיי. אני מוסיפה את העגבניות שרי. יש לי כאן עגבניות שרי כפי שאתם רואים. חלק ככה יפות שניתן לקשט את המנה. אתם רואים? עם הגבעולים. וחלק ללא. אז בואו נשים אותם ללא. אוקיי. ואחר כך נקשט מלמעלה. להוציא את העוקץ, לא צריך, ואני פשוט שופכת את הכל. אז כפי שאמרתי, ניתן ככה להכין את זה בתוך קערה, לערבב את כל התפוחי אדמה והעגבניות שרי כבר בתוך קערה, ולשפוך לתבנית. אז כל אחד שיכין איך שטוב לו, ואיך שהוא רואה לנכון, אוקיי? Mix together, היטב. שהכל יקבל את התבלינים, מלח, פלפל, שמן. זהו. עכשיו, אם יש לכם רוזמרין, או תימין, אתם יכולים לשים. אוקיי, זה ייתן טעם טוב. וכמובן שנקשט עם העגבניות שרי למי שיש. עם הענפים, ברנצ'ס, שיהיה חגיגי וטעים. עכשיו ניתן לחסות בהתחלה חצי אפייה. לפני זה לשים נייר אפייה, עליו נייר כסף לחסות, חצי אפייה, עד שזה יותר רך, ואחר כך לתת ככה עזבה, ללא הניירות, אוקיי? אז זה הולך לתנור, it's going to the oven. ותישארו איתי עכשיו להמשך שאני מכינה את השווית הירוקה צ'יק צ'ק ובקלי קלות, ואנחנו ככה נתפנק לנו עם דברים טעימים.
אז כך, בינתיים מה שאני עושה לשועית מחממת ציר, פוט רונדאית, אוקיי? יש לי כאן שועית ירוקה עדינה, אוקיי? תראו, היא יותר ארוכה, היא עדינה, והיא עדיין קפואה, אני משאירה אותה קפואה ישר מהמקפיא, כדי שהמים שיש בה קרח שיצטבר, הוא יבשל לי את זה על ידי ככה עדים. אוקיי? אז תשתדלו שזה יהיה שועית עדינה. היותר רבה היא גם בסדר, אבל זאת יוצאת טעים. אוקיי? יותר קרנצ'ית כזאת וצ'יק צ'ק מתבשלת, כי היא מאוד עדינה. שמן זית, אוליב אויל, כשתי כפות, אחת, שתיים. One enough tablespoons. One enough tablespoons, לפי מה שרוצים. יש לי כאן פטריות, שמפיניון, משרום, אוקיי? מסוננות, סטריינר. כל אחת 230 גרם, אז ביחד זה בערך חצי קילו. אף קילו, about, אוקיי? לערבב, אני מערבבת בערך שתי דקות, 2 minutes, אוקיי? אפשר על אש גבוהה. זהו, לאחר כשתי דקות, אני לוקחת את השועית. אני מוסיפה אותה, אתם רואים? תראו פרוזן, תראו איזה דקה, ראיתם? רואים? אז היא גם עדינה בטעם וגם מתבשלת לנו מהר, אוקיי? כעת אני אוסיף מלח ופלפל, מי שרוצה להוסיף כאן תבלין כלשהו, למשל קורקום טיפה, אז אפשר. מלח, סולט, כפית שטוחה, תמיד אפשר להוסיף, אבל אם שמתם יותר מדי אז קשה ככה לסדר. 1 teaspoon flat, אוקיי? פלפל שחור, black pepper, a little bit, קצת, זהו. זה הסיפור. לערבב, מיקס. אוקיי? עכשיו אני מבשלת אותה כך עד שהיא רכה. זה יכול לקחת 6-7-8 דקות מדי פעם לערבב, אוקיי? שתהיה לנו כאן אחידות בבישול. אז אני לא מוסיפה מים, כי בעצם השועית מפרישה את הנוזלים מהקפאה, אוקיי? בערך 6-7 דקות עד שהיא ככה קרנצ'ית, מבושלת, אבל שומרת על הקריספיות שלה, כמו אל דנטה כזה, זה מאוד טעים. אז כל אחד שיכין כפי שהוא אוהב, אוקיי? זהו, לאחר כמה דקות, בערך 6 דקות לקח לי, 6 minutes, אוקיי? אז כל אחד שיבשל את זה לפי מה שהוא אוהב. אתם רואים? אז אני אשמיע לכם. טומטומים. זה נגיש, זה קרנצ'י, ככה אני אוהבת, מי שרוצה יותר רך, שיבשל עוד כמה דקות, כן? עכשיו, מי שרוצה יכול להוסיף כאן כף וחצי של רוטב סויה, סויה סוס if you want, או להשאיר את זה כך, אני לוקחת זירי סומסום, ססמי סיד, לא אפויים, בערך שתי כפות, 2 טייבלספון, 2-3 כפות, אוקיי, לערבב, יש לכם יופי של ארוחה, תוספת נהדרת, ממש טעימה, אפילו נשארו נוזלים, אתם רואים? צ'יק צ'ק ובקלי קלות, היא פרווה, צמחונית וטבעונית, אוקיי? תראו איזה יופי, רואים? יש לי כאן שניצל צמחי שטוח, אוקיי? לא בשרי, צמחי. אז תשימו בתנור, אני מראה לכם רק 2, אתם יכולים לכל מנה להכין
כמה שאתם צריכים, זה עוד רעיון טעים, אוקיי? טיפה שמן זית, אפשר בתחתית, לפני ששמים את השניצל, לליטל ביט אוליב אויל. לפני ששמים את השניצל, קצת שמן זית, שיצא לנו קריספי כזה. כמה טיפות, אני לא מתגנת, מי שרוצה שיתגן את זה ואחר כך יהיה יפה בתנור, אוקיי? רואים? עכשיו אני אופה את זה בתנור כמה שצריך, שלושת רבעי מהזמן שזה צריך, לא לייבש את זה, כי אחר כך אנחנו צריכים ככה להכניס את זה לתנור לעוד טיפה של הקרמה, אוקיי? אז לאפות את זה ב 200 מעלות, bake it about 200 degrees, 200 מעלות בערך, נראה לי 10 דקות, 10 minutes, אוקיי? עד שזה יותר קריספי. It's not chicken, אוקיי? Okay? It's vegetarian. זהו, השניצל יצא מהתנור, הוא חצי אפוי, אוקיי? Okay? עכשיו אתם יכולים לקחת רוטב פיצה, פיצה סוס, או קטשופ, או קטשופ, או יש לי כאן עגבניות מרוסקות. מה שיש לכם, אתם יכולים את העגבניות המרוסקות לתת להם קודם טעם, לערבב אותם עם שמן זית, טיפה מלח, סוכר, טיפה אורגנו אם אתם רוצים, אוקיי? מה שאתם רוצים תשימו שאתם אוהבים, אוקיי? ספרד, זה ממש צ'יק צ'ק עלי קלות, תוספת נהדרת, אוקיי? עכשיו אני אקח לי גבינה צהובה, אפשר מגורדת או שלמה, מוצרלה או פרמזן, מה שיש לכם, אוקיי? ואני שמה על כל פרוסה, על כל מנה פרוסה. יהיה פינוק טעים. השניצל הזה יש לו טעם מאוד דומה לשניצל של מאמא עוף, בגלל זה אני מעדיפה אותו, כי הוא מאוד טעים. אז עם תוספת בטעם פיצה זה מעולה, אוקיי? עכשיו יש לי כאן זיתים, טבעות זיתים, אפשר זיתים חצאי, מה שבא לכם, אוליב רינקס, אפשר גם לפזר תירס, גרעיני תירס. אפשר עוד טיפה ככה מלמעלה מהרוטב שלנו, מי שאוהב חריף שישים רוטב חריף, אפשר כמובן אורגנו לפזר. יש לי כאן אורגנו טיפה לפזר, או אפשר גם טימין, מי שרוצה במקום אורגנו קצת טימין, אוקיי? וזהו, זה חוזר לתנור עד שהגבינה נמסה, אוקיי? 200 מעלות, we bake it about 200 degrees until the cheese is melted, אוקיי? עד שהגבינה נמסה. אפשר טיפה שתהיה זהובה, אוקיי? אז ראיתם? איזה טעים. שניצל צמחי בטעם פיצה בקלי קלות. עוד תוספת נהדרת גם לילדים וגם לגדולים. אז אני הולכת לאפות את זה ואחר כך אני אצלם לכם את זה. תראו איך זה נראה, ותהיה לנו תוספת נהדרת לארוחה. זהו, השניצל המוכן, המוקרם, בתנור, תראו איזה יופי, איזה קריספי, יצא. תראו איזה טעים, גם לקטנים וגם לגדולים, והכל בקלי קלות, בלי הרבה טרחה ובלי הרבה עבודה. אז בכיף, בוא ניתן. גם קריספי, גם מוקרם, גם טעים מאוד. אז קשו להכין, ראיתם? וואו, טעים מאוד.